בנק הירקון הוא כבר מזמן בית שני עבור נועה קירל. ביום חמישי הקרוב היא תעלה בפעם הרביעית בקריירה על הבמה הכי גדולה בישראל ובהפקה משודרגת. כשהגעתי לכאן לבמה, אז אפשר להתרגל לזה. אפשר להתרגל לגודל, לסיטואציה. זה הגשמת חלום מבחינתי. זה יקרה כמובן אם לא יהיה שינוי בהנחיות פיקוד העורף. אני מרגישה מחויבת לקהל שלי, מחויבת לעולם התרבות הישראלי להמשיך לצד המלחמה, לצד הטרור, ולהראות שהם לא ינצחו אותנו. אנחנו בקשר יומיומי עם כל הגורמים הביטחוניים, עם משטרת ישראל, עם פיקוד העורף. אנחנו מתכוונים לקיים את המופע ביום חמישי כסדרו. אף שהמדינה נמצאת במלחמה בכמה חזיתות, לדברי ההפקה כמעט כל הכרטיסים נמכרו, ולקירל יש מה להגיד למי שחושש להגיע. זה לא מובן מאליו בתקופה כזאת, שאנשים קונים כרטיס ומתחייבים להגיע, למרות שהם לא יודעים מה יהיה מחר. וזה מראה לי כמה לקהל שלי יש כל כך הרבה כוח. אנחנו כמובן לא נקיים את המופע אם יהיו הנחיות שלא מאפשרות 100% ביטחון, חד משמעית. אז אם אפשר, וכל עוד ההנחיות מאפשרות את זה, אני כן רוצה להמשיך ולתת לקהל שלי חוויה ודווקא לא לעצור. לפני קצת יותר משבועיים, קירל קיבלה הצעת ניסויים מבן הזוג שלה, דניאל פרץ, שוער ביירן מינכן. לא קשה לרקוד עם טבעת כזאת, לא כבד? האמת שלא, כבר התרגלתי אליה, ודווקא היא נותנת לי מלא כוח כזה, לפעמים כשקשה ומעייף בחזרות, ודעה כל שנייה אנחנו לא יודעים מה יקרה במצב הביטחוני, זה נותן לי כוח להסתכל על זה ולדעת שיש לי את האיזון ואת השפיות ואת הבית ואת הבן זוג הכי מדהים בעולם. אז האם פרץ יעודד מהיציאה? הוא היה אמור להגיע. והוא לא הגיע לצערי, וזה מבאס וזה קשה, כי ברור שאני רוצה שהוא יראה את כל זה ויחווה איתי את זה, גם את הקשיים וגם את ההתרגשות, אבל הוא חלק מקבוצה וממסגרת, וזה חלק מהחסרונות בקשר מרחוק. קירל והצוות של הערוכים היטב, עכשיו נותר לקוות שלנסראללה אין תוכניות אחרות בשבילנו ליום חמישי הקרוב.